אז מה קורה חברים, כאן פילים בסרטון חדש. והיום אנחנו, אני לא מאמין שאני אומר את זה, אבל בפורטנייט. נו, מה זה? איפה המפה נעלמה? הנה. טוב, ואנחנו עכשיו נכנסנו למפה שצריך להרוג בה, אבל יש בה נשקים, אתם רואים, אפשר פשוט לקחת, ויש אין סופריות. לא, באמת. אוקיי, אנשים פה טריירדים, בטירוף. וגם אני פה. כן, גם דרור איתי. בוא אחריי. איפה אתה? לא. נו, באמת. לא נותנים לעשות כלום בוא כאן. אחריי. איפה אתה? עשיתי את זה.